מפה את מצלמת? מכאן? יאללה, בואו נתחיל. רק איפה הזום. קצת תן את זה, אבל אני איתך. אני עכשיו כאילו ב... אני לא בקטע עכשיו. אני אחרי זה. אני עכשיו עכשיו משהו עצור. כן. לא, תחשבי על משהו מה זה מעצבן, כאילו, עובדה שאנחנו פאקים מפסידים שוב ושעזרת שיעור בית לטעות. טוב, זה שאני מבינה סתירה. את נראית מחוייסת מזה. לא, אני לא. אני נתקעת ממש. את לא עושה פתוחה. אני אגיד שעושה. תראה, רגע, מה אני אומר שאני עושה? מה יש לי? מה זה אומר אומן? מצאת מנכל. כאילו יש איזה שש עבודות שצריך להגיד שזה קשור לבית או פגישה ויש עבודות שאלות שקשורים למה שלמדת כי זה תשובות כאילו שאין לך מושג אם זה דרך גדול קיבלתי 83 אין כיף במשטרה, אין לי מוזר כל מיטל יש מבחן על הכל אה, כן, גם את זה וגם את זה אבל זה גם כאילו